שלום, שמי דוקטור אמיר אורון ואני נמצא עכשיו במרכז קנדה בארצות הברית, מרכז עולמי לכירורגיה של היד. אני רוצה להסביר לכם כאן על תמונה שאתם רואים כאן לידי שמונחת כאן. היא בעצם מדגימה את הגלגלות ששומרות את הגידים שלנו המכופפים במקום. כאשר יש לנו קרע של הגיד המכופף, אם תסתכלו כאן ותביטו היטב לתוך התמונה, תראו שיש לנו כאן בשחור את הגיד, תמונה שצייר קלנט עצמו, ויש כאן את הגלגלות שסוגרות על הגיד. אותן גלגלות חשובות מאוד לשימוש בגידים ובאצבעות שלנו. הגלגלת הראשונה שכאן למטה היא המקור לאצבע הדק, ואילו הגלגלות כאן יש מקום לשמר אותם כשתופרים גידים מכופפים. זאת אומרת, כאשר יש קרע בגיד שאנחנו לא מצליחים לכופף את היד, אם נחתכה לכם היד בגלל קרע או בגלל כל פגיעה שהיא, חשוב מאוד שתגיעו למנתח כף יד בהקדם. מומלץ תוך פרק זמן של כ-3 שבועות לעשות את הניתוח, אבל צריך להגיע כמה שיותר מוקדם לפני כן, לעבור את הניתוח במקום שהוא מוכר והוא טוב. ומעבר לזה, שימו לב, הבדיקה היא פשוטה. אם אתם מסוגלים לכופף את האצבעות, סביר להניח שהגידים שלמים, אבל אם יש לכם קפיצה של הגידים, יכול להיות שיש קרע חלקי. יתרה מכך, כל הירידה בתחושה יכולה להיות פגיעה עצבית, ויותר מזה, כדאי לגשת לרופא שיבדוק אתכם, אורתופד או מומחה כף יד, גם אם יש לכם אפילו פגיעה קלה או חתך באזור שהוא ממש מעל הגידים, יכול להיות שיש פגיעה חלקית בגיד, או אחד הגידים הקטנים הנוספים נפגע. אצלי במרפאה אני משתמש הרבה פעמים גם באולטרסאונד, בשביל להדגים ולראות בדיוק בצורה מדויקת איזה סוג של פגיעה יש בגידים, או לבחון את העצבים שסמוכים לגידים. אם יש לכם שינוי בתחושה או רגישות או זרם מאוד חזק, זה הכיוון. שיהיה לכם בהצלחה ותודה.